שלום וברכה. היום נלמד הלכה מכבוד קדושת ספרי קודש. שאלה, מה קורה אדם שהמעבר אצלו בבית לכיוון המחסן עובר דרך חדר השירותים, בית הכיסא? האם האדם הזה מותר לו להעביר ספרי קודש, הוא רוצה להגיע אותם למחסן, דרך השירותים, אין לו דרך אחרת. אם יש לו דרך אחרת, בוודאי שאין שאלה בכלל. הבעיה היא שאין דרך אחרת. הלכה למעשה, במקרה שצריך להכניס משהו לבית הכיסא, אם הוא עטוב בשני כיסויים, הדבר הזה מותר. אותו דבר, יש לו עכשיו ספר. הגיע לאיזה מקום, שירותים ציבורי, הוא מחפש איפה לשים את הספר, חוץ לשירותים לא מוצא. אין שום מדף, בחוץ זה רחובה של עיר, ישים את זה, יגנבו את זה, מישהו ייקח את זה, הוא לא יודע מה לעשות. מקרה כזה, שני כיסויים. הכיס של האדם זה כיסוי אחד. עוטף את זה עם עוד ניילון, זה שני כיסויים. אותו דבר פה, רוצה להעביר ספרים דרך בית הכיסא לכיוון המחסן, כי זה המעבר למחסן, אין לו דרך אחרת. מקרה כזה, הוא עוטף את הכתבי קודש, את הספרי קודש, בשני כיסויים, יכול לקחת איזה מגבת, לעטוף את זה, או לשים איזה ניילון ומגבת, שני כיסויים. עטף שתי כיסויים, עם זה הוא עובר דרך בית הכיסא, ואין בזה איסור, כי זה דבר שצריך. אם יש דרך אחרת, גם שני כיסויים לכתחילה אנחנו לא נעשה, אם יש דרך אחרת, איך להגיע למחסן. כשאין דרך אחרת, זה הפתרון.